אני אגיד דבר כללי, אמרו על אשכול שהוא פשרן. כאילו אמרו זאת לגנותו. אבל אני זוכר איך אשכול אמר לי, אומרים לי שאני פשרן. אבל האמת היא שכל אחד מאוהב בפשרה שלו. עוד נקודה שאני קשור באשכול, ופה אני אפילו קצת מצטער, אבל אני לא השם היחידי. ערב מלחמת ששת הימים, אני בעצם כבר סגן שר, קדי שלוז יושב ראש הכנסת, ולובה אליאב חבר הכנסת. שלושה מעריצי אשכול, קדי שלוז על אחת כמה וכמה, היו יחד בדגן יבט, ולובה עובד עם אשכול, ומקים את חבל אחיש יחד עם אשכול, ואשכול גם מגן על לובה, כי הוא היה קצת יוצא דופן בהשקפתו המדינית. והנקודה המפתיעה, מה אפשר לעשות, צריך להגיד את האמת ההיסטורית, זה שלובה אליאב בא לאשכול ואמר, תן את העתיק להם משה דיין. משה דיין היה גיבור מלחמת סיני. ואנחנו יושבים, קדיש, אני ולובה, ואומרים באמת, אם כבר אשכול יוותר על תיק הביטחון, אז באמת צריך לתת את זה לדיין. למה? כי אז נחסל את התופעה של רפי. וקיווינו שאז בן גוריון חוזר למפאי, ואין רפי. המחשבה הייתה שבן גוריון כן, יחזור. כן, זה, הלו זה העיק עלינו באופן בלתי רגיל. איך זה בן גוריון, מייסד המדינה, המנהיג שלנו, עוזב את מפאי ומקים לו מפלגה נפרדת. את זה צריך לחסל, והדרך לחסל זה משה דיין. ומשה דיין, לעם בישראל מוכר. אני אמרתי כל הזמן ללא ועזוב, שאשכול יישאר. זה לא דרוש, זה לא מגיע. ואמרתי, מה שאשכול תורם במדיניות ובגיוס אמצעים, אין לו מחליף. אז בשביל מה? והמעניין שלא ואמר, אין ברירה. צריך להרגיע את הציבור, ואשכול הוא לא אגואיסט, הוא יעשה את זה ברצון. אבל על מה אתה מצטער? שבכל זאת הלכתי איתם על עניין דיין. וזה מה שהיה בסוף. הבנתי. שבסוף דיין כן קיבל. ולמה אני מצטער? כי אותו דיין לא הוא אחראי להישג. להישג של מלחמת ששת הימים אחראים אשכול ורבין. שהחידו צבא שבשישה ימים ניצח את כל צבאות ערב, והפתיע את האויב בהתקפת חיל אוויר שחיסל את חיל האוויר המצרי.